נלמד ביחד את השיחה בליקוטי שיחס, חלק י' נויח א'. על הפסוק בפרשתנו, צוהר תעשה לתיבה, מפרש רש"י פירוש ראשון, צוהר יש אומרים חלון, ויש אומרים אבן טובה המאירה להם. בפשטות הכוונה של רש"י, לבאר מה הכוונה צוהר, צוהר כמו צהריים מלשון אור. הקדוש ברוך הוא ציווה לנוח לעשות דבר שעל ידי זה יהיה אור בתיבה. על זה רש"י מביא שני פירושים. או פירוש ראשון שהכוונה חלון, שעל ידו ייכנס האור לתיבה, ולכן זה נקרא בשם צוהר. ופירוש שני, אבן טובה שהיא מאירה להם. עד כאן דברי רש"י על הפסוק. שואל הרבה, הפסוק אומר צוהר לשון יחיד. גם בהמשך שנאמר בנוגע לחלון שנוח פתח בתיבה, נאמר חלון בלשון יחיד. אבן טובה זה גם אבן אחת. איך יכול להיות שחלון אחד או אבן טובה אחת תספק אור לכל התיבה? התיבה הייתה הרי 300 אמות ארכה, 50 אמה רוחבה, 30 אמה קומתה. חלון אחד יכול לספק אור לכל התיבה? שאלה נוספת, הרי התיבה הייתה בנויה מדורים מדורים, תחתיים שניים ושלישיים, ובכל קומה היה מדורים. אפילו אם נאמר שהחלון שנוח עשה היה גדול מאוד, איך יכול להיות שחלון אחד יכול להאיר מדורים מדורים רבים? שאלה שלישית, ידוע שרש"י מביא שני פירושים בעניין אחד, כוונת רש"י לומר ש... כל פירוש לא מיישב את השאלות המתעוררות בפשוטו של מקרא. מה שקשה בפירוש הראשון מתיישב על ידי הפירוש השני, ומה שקשה בפירוש השני מתיישב על ידי הפירוש הראשון. ובכל זאת רש"י מביא את הפירוש הראשון כראשון, מכיוון שהוא קרוב יותר לפשוטו של מקרא. גם בענייננו, מה שרש"י מביא את שני הפירושים, כלומר יש בכל אחד מהם איזה קושי, ובכל זאת הפירוש הראשון קרוב יותר לפשוטו של מקרא יותר מהפירוש השני. נקודה נוספת, אם ישנם שני פירושים וישנו פירוש שלישי שמיישב את הדברים בפשטות, גם אם בפירוש הזה ישנו עדיין דבר שלא מובן, רש"י מביא את זה על כל פנים כפירוש שלישי. כאן בפרשתנו, בפסוק צוהר תעשה לך, על השאלה איך יכול להיות שחלון אחד או אבן טובה תאיר את כל התיבה, מתעוררת שאלה מדוע רש"י לא מפרש כפירוש החזקוני שפירש צוהר מלשון יצר, שמן, בכוונת הכתוב שנוח יביא שמן לתיבה בכדי שהוא יוכל להדליק בנהרות להאיר את התיבה. אפילו אם הפירוש צוהר מלשון יצר זה דחוק, וגם הלשון תעשה לתיבה זה דחוק, אבל בכל זאת לפי פירוש זה מתיישב השאלה איך אפשר להאיר תיבה כה גדולה על ידי חלון או אבן טובה, מכיוון שנוח נצטווה להכניס שמן לתיבה. ומדוע רש"י לא מביא את הפירוש הזה על כל פנים כפירוש שלישי? עד כאן השאלות המתעוררות בדברי רש"י. ממשיך הרבה בסעיף ב', בנוגע למבול נאמר יום ולילה לא ישבותו, כלומר שעד המבול, בשנת המבול, שבתו המזלות, ואם כן לא היה ניכר בין יום ולילה. לפי זה שבשנת המבול לא שימשו המזלות, כלומר שמש, ירח וכוכבים לא שימשו, מה יועיל חלון שיהיה בתיבה? הרי בין כך גם מחוץ לתיבה לא היה אור בכל יום. את השאלה הזאת שואל הרעם, אם החלון עניינו אור, הרי במשך שנת המבול לא עיר מחוץ לתיבה שמש וירח וכוכבים. ישנם ממפרשי רש"י שרצו לבאר
שהכוונה שלו שימשו המזלות זה רק תנועת הגלגלים נתבטל. אבל היה קצת אור בעולם. אבל ההסבר של אותם מפרשים לא מתבאר בפשוטו של מקרא. כי רש"י מבאר את הדברים בסגנון ברור, שבין חמש למקרא יבין את הדברים. הפירוש הפשוט שאומרים ששבתו ולא שימשו המזלות, כלומר שהם לא עשו את שימושם ותפקידם לעיר על הארץ. ולא רק שנתבטלה תנועת הגלגלים, אבל אורם כן נמצא בעולם. מה שאפשר לבאר על פי פשוטו של מקרא, שזה שלא העירו המזלות והגלגלים בזמן המבול, הכוונה נאמר רק ל-40 יום שהמבול היה על הארץ. ולאחרי מהם יום שימשו המזלות, והייתה תועלת בחלון שנעשה לצוהר להעיר בתיבה בכוח הכוכבים ותנועת הגלגלים שהעירה לאחר 40 יום. אבל עדיין נשאר השאלה, אילו שמבארים, הביור הראשון שצוהר הכוונה לומר חלון, איך היה אור בתיבה במשך 40 יום הראשונים של המבול, שלכולנו לא שימשו המזלות. אם כן, אם נאמר שהכוונה לומר שהחלון עניינו רק להעיר, שאלה אחת, איך חלון אחד מאיר לכל התיבה, או איך אבן טובה אחת מאירה לכל התיבה? ושאלה נוספת, מכיוון שמטרת החלון להביא אור מבחוץ לבפנים, במשך 40 יום שהמבול היה והמזלות לא שימשו, מה הועיל החלון? הרי אין אור בחוץ. ממשיך הרב בסעיף ג' ומבאר בפשוטו של מקרא דבר נפלא, שהקדוש ברוך הוא ציווה את נוח לעשות את התיבה, הוא לא אמר לנוח את כל הפרטים שצריכים להיות בעשייתה. לדוגמה, מסופר שנוח הסיר את מכסה התיבה. לא מצינו שהקדוש ברוך הוא מצווה את נוח לעשות מכסה. לפי הפירוש שצוהר הכוונה לומר אבן טובה, לא מצינו שהוא נצטווה לעשות חלון שנזכר לאחר מכן. הרי לפי הפירוש שהוא עשה אבן טובה, הוא לא נצטווה לבנות חלון. ובכל זאת הוא בנה חלון? לא מצינו שהקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות חלון. לא מצינו שהקדוש ברוך הוא אמר לעשות לנוח פתח לתיבה. הוא אמר לו באיזה מקום יהיה פתח התיבה. מה הסיבה? כי בפשוטו של מקרא, שהקדוש ברוך הוא ציווה לנוח לעשות תיבה, הוא לא היה צריך לצוות את נוח את כל הפרטים שמוכרחים להיות בבניינה. זה מובן מעצמו. פרטים שנוח לא היה יודע, הקדוש ברוך הוא ציווה. כלומר, בוודאי שהרבה דברים באופן בניית התיבה, נוח לבד הבין מעצמו. לכן הקדוש ברוך הוא לא ציווה את נוח לא על מכסה התיבה ולא על פתח התיבה. זה מובן שאם בונים תיבה, עושים בה גם מכסה וגם פתח. אותו דבר, בנוגע לאיך יהיה אור בתיבה, נוח לא היה צריך על זה ציווי מפורש, צוהר תעשה לתיבה. כי ברור שצריכים לעשות דבר שיעיר את התיבה. יש הרי בתיבה את החיות ואת הבהמות שמזונותיהם מוטלים על נוח, וכל אחד הרי נמצא במדור בפני עצמו. אם כן, בוודאי שנוח הבין מעצמו שהוא צריך להכין נירות או שמן וכדומה להעיר את התיבה, ולא היה צריך ציווי מהקדוש ברוך הוא על זה. אם כן, התשובה לשאלה איך התיבה הייתה מוארת, נוח הבין מעצמו לעשות את הדברים הברורים, נירות או שמן, שהתיבה תהיה מוארת. נשאלת השאלה, אז מה המשמעות של הציווי צוהר תעשה לתיבה? הרי נוח מעצמו מבין שחייב שיהיה אור בתיבה כדי שיוכלו לתפקד ב-40 יום שנה שלמה. על כורכך צריך לומר שמה שהפסוק אומר שהקדוש ברוך הוא ציווה את נוח צוהר תעשה לתיבה, הכוונה היא שעליו לעשות משהו נוסף מעבר לאור שהוא הכין מדעתו כדי להוסיף אור בתיבה. ועל הדבר שהקדוש ברוך הוא אמר לו להוסיף
מעבר למה שהוא הבין מעצמו, שצריך שיהיה אור בתיבה באמצעות נירות או שמן, על זה רש"י מפרש שני פירושים. פירוש ראשון, מה הציווי המיוחד שהקדוש ברוך הוא אמר לו? חלון. שעל ידי החלון יהיה אור נוסף בתיבה, מתי? אחרי 40 יום. למרות שעל ידי חלון אחד לא יכול להתווסף כל כך הרבה אור בתיבה, אבל החלון שימש לעוד דברים. להכניס, להוציא, שיהיה אוויר בתיבה. אם כן, לפי הפירוש הראשון, מה זה הציווי צוהר תעשה לתיבה? תעשה חלון בנוסף למה שאתה לבד מבין שצריכים שיהיה אור בתיבה, גם שייכנס על ידו אור, אבל גם לעוד שימושים, להכניס, להוציא וכדי שיהיה אור. מה החיסרון בפירוש הזה? כי מזה שהפסוק משנה ואומר צוהר תעשה לתיבה, בהכרח לומר שהתפקיד העיקרי זה בשביל אור, והרי חלון אחד לא יכול להאיר את כל התיבה, הוא יכול להאיר רק חלק קטן, וגם לא נכנס אור בתיבה ב-40 יום הראשונים. אם כן, זה קצת דוחק שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו לעשות דבר נוסף מעבר למה שהוא מבין, בזמן שחלון אחד לא יכול להאיר יותר מדי, וגם זה רק אחרי 40 יום שהמזלות חזרו לשמש. לכן מביא רש"י פירוש נוסף, אבן טובה שמאירה להם. מה המעלה באבן טובה? אבן טובה היא מאירה אור כמו צוהר, זאת אומרת יש פה אור להאיר בעת הצורך, וזה היה משמש כל הזמן שהיו בתיבה, גם במשך 40 יום. הקושי בפירוש אבן טובה, שלכן רש"י מביא את זה רק כפירוש שני, הפסוק אומר צוהר תעשה לתיבה. אם הכוונה לומר אבן טובה, הפסוק היה צריך לומר צוהר תכניס לתיבה. אבן טובה לא עושים, אבן טובה מכניסים לתיבה. וגם למה הקדוש ברוך הוא יצווה את נוח לעשות דבר בלתי רגיל, להכיב אבן טובה בשביל תוספת אור בתיבה? הרי אם יש בין כך יש אור בתיבה מהנירות או השמן שנוח הבין לבד, מה צריכים גם אבן טובה? נכון, המעלה של אבן טובה שאפשר להוליך אותה ממקום למקום, ואז זה לא רק שזה מאיר במקום אחד כמו חלום שנמצא במקום אחד, אלא בפירוש זה יכול להתפזר על מקומות שונים. מכיוון שיש דוחק בלשון הכללי של הפסוק צוהר תעשה לתיבה ולא צוהר תכניס לתיבה, לכן רש"י מביא את זה כפירוש שני. אם כן, בכל אחד מהפירושים יש דוחק. בפירוש הראשון הדוחק, איך חלון אחד מאיר את כל התיבה ומה היה ב-40 יום הראשונים שלא היה אור מבחוץ. בפירוש השני דוחק בלשון הפסוק צוהר תעשה לתיבה ולא צוהר תכניס לתיבה, וגם זה דבר חריג שמשתמשים באבן טובה להעיר. עוד עניין אפשר לומר בזה, הרי לכאורה כל דבר יש לזה הסבר. רש"י כל דבר בדברי הציווי על התיבה, רש"י מסביר למה. על העניין של צוהר תעשה לתיבה, רש"י לא מבאר מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא לעשות, ציווה אותו לעשות צוהר לתיבה. אם בשביל לשלח את העורב את היונה, בשביל זה היה פתח התיבה. אומר רש"י, הסיבה שהקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות צוהר חלון, נוח מעצמו מעולם לא היה עושה חלון. מדוע? מכיוון שהוא ידע שהקדוש ברוך הוא הרי מעניש את העולם ומשחית אותם, כולל שגם אין כוכבים ומזלות בחוץ. נוח הבין לבד, מה אני אעשה חלון? חלון לא יועיל לכלום. לכן הוא היה צריך ציווי מפורש על בניית החלון. הוא מעצמו הבין מה יעזור חלון, הרי יש חושר בחוץ. ומדוע הקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות חלון? מכיוון שהקדוש ברוך הוא הוריד את הגשמים ברחמים וחיכה שהם יחזרו בתשובה, ולכן הקדוש ברוך הוא אמר תעשה חלון לתיבה, כי גלוי וידוע לפניו שהוא יוריד את הגשמים ברחמים, ואז יכול להיות שהעונש יתבטל, במילא גם יהיה החלון של התיבה לאור. מה שאין כן, לפי הפירוש אבן טובה צריך עיון, מה פתאום הוא היה צריך לשים אבן טובה? הרי נוח בין כך הכניס לתיבה שמן ונרות, ולכן מובן גם מדוע הרש"י לא מביא את הפירוש השלישי, שהכוונה להכניס
שמן או זיתים, מכיוון שהלשון של הפסוק צוהר תעשה לתיבה, יש כאן ציווי מיוחד מעבר למה שנוח מבין לבד. לומר צוהר תעשה לתיבה, שהכוונה לומר שיכניס שמן וזיתים, ראשית כל זה לא מתיישבים בפסוק שכסוף תעשה. לא, אם מדובר כפירוש החסקוני להכניס שמן, היה צריך לומר צוהר תכניס לתיבה כדי להכניס בנירות. ועוד ועיקר, להכניס שמן ונירות, הקדוש ברוך הוא לא צריך לצוות את נוח. זה ברור שהוא מבין מאליו שחייב שיהיה תאורה, על זה לא היה ציווי. כלומר, היסוד של השיחה, הדברים המפורשים, מובנים מעצמם. הציווי צוהר תעשה לתיבה, זה משהו נוסף ומחודש, מעבר לדברים שנוח מבין לבד. והדבר המחודש יכול להיות או חלון בשביל עניין מסוים כדי לעברר או להוציא ולהכניס, או אבן טובה מצד איזו סיבה מסוימת, אבן טובה, שעל זה יש ציווי מיוחד, שאת האבן הטובה אפשר להוליך ממקום למקום, גם באותם 40 יום, למרות שלכאורה עדיין יש שמן וזיתים. זה הצריכות בשני הפירושים. מסיים הרב את השיחה בחסידות, יינו של תוירו, מה ההבדל בין אור שנכנס לחלון, דרך האור שמבחוץ, או על ידי אבן טובה? אור שבא מבחוץ, זה מבחוץ. אבן טובה זה אור שמאיר מבפנים. כלומר, מעצם ממה שנמצא בתוך התיבה. בעבודת השם, יש שני אופנים בעבודת השם. התכלית של תורה ומצוות זה לעשות צוהר לתיבה, לגלות את האור האלוקי בתוך העולם. זה יכול להיות בשני אופנים. הדרך הראשונה, איך מביאים אור אלוקי לעולם? שעושים חלון. כלומר, יש הרי אור אלוקי בעולם. אלא מה שזה מכוסה בדרכי הטבע. בעלי עסקים רואים את ההשגחה הפרטית בענייני העולם. עוד יותר מאלו שנמצאים את דלת אמות של תורה ותפילה. איך עושים את זה? איך רואים את האור האלוקי שנמצא בתוך העולם? מסירים את האלם והאסתר שישנו על האור האלוקי. מסירים את לבושי הטבע שמסתיר על האלוקות של למעלה מהטבע. ואז רואים, זה המדרגה הראשונה. שיהודי עושה חלון במחיצה, באסתר של הטבע, ואז מאיר לו אור אלוקי שלמעלה מהטבע, מאיר לו בתוך מציאות הטבע. כי הוא מוריד את האלם והאסתר שנמצא בתוך הטבע, אז מאיר האור שנמצא מעל הטבע בתוך העולם. זה שלב ראשון, לעשות חלון בטבע של העולם, כדי שיאיר בעולם האור שלמעלה מהטבע, על ידי שהוסרנו ועשינו חלון במחיצה. המחיצה זה הטבע של העולם. המחיצה שמחוצצת בינינו לראות את האור האלוקי בעולם. פותחים אותה, עושים מחיצה, עושים חלון בתוך הטבע, רואים משהו למעלה מהעולם שמאיר בעולם. ואז מגיעים לדרגה יותר גבוהה. הפירוש הראשון מרומם אותנו לדרגה יותר גבוהה, אופן יותר נעלה בעבודת השם, שיש אומרים אבן טובה. זאת אומרת, לא רק השלב הראשון שמסירים את האלם והאסתר של לבוש הטבע ומאיר משהו מעל הטבע בתוך העולם, אלא שהופכים את הטבע בעצמו עד שהוא עצמו נעשה אור וגילוי. זה הפירוש, אבן עצמה נעשית אבן טובה. בתוך הטבע, בתוך האבן של העולם, בתוך המציאות של היש של העולם, היש בעצמו מאיר. על דרך מה שמובאו בחסידות בעניין של החושך, האם מורידים את החושך כדי לגלות את האור, או שהחושך עצמו נהפך לאור? זאת אומרת, להסתיר את האלם ואסתר כדי שיאיר משהו מחוץ לעולם, או לגלות שהיש עצמו הוא עצמו מאיר. אז השלב הראשון בעבודה שמסירים את האלם ואסתר, מאיר איזה אור אלוקי מחוץ העולם, בתוך העולם. השלב היותר עמוק, אבן טובה, שעצם המציאות של העולם הוא עצמו נעשה אור וגילוי. האבן עצמו, מציאס היש ומציאס אילום, זה עצמו נעשה אבן טובה לעיר. תכלס בירורו אילום, שהעולם עצמו והמציאות עצמה, איך שהיא מציאות, היא עצמה תאיר. השיחה הזאת יראה באמר שבס נויח לפני 50 שנה, בתוף שינלמד א', זה שיחה מאוד יפה שהרבא מבאר את הצריכוסה בין שני הפירושים, הקושי בשניהם, ובכל זאת מדוע הפירוש הראשון הוא פירוש, וגם התשובה היא תשובה פשוטה, שהדברים הברורים נוח יכין הבין מעצמו. הצוהר טסה לטבע זה תוספת עניין מעבר למה שנוח הבין מעצמו איך יהיה אור בטבע.